כמה קולטה ב-Easy Way, אנחנו הולכים לפתור שאלה מספר 19, אז על פי הפסקה השנייה, מדוע גילוי המתאן באטמוספירה שמאדים הוא עניין רב? אפשר לראות שסימנתי כאן, נמצא חשוב מן השנים האחרונות תעשו להעיד שאכן יש חיים במאדים ובטיטן, ונוכחות מתאן באטמוספירות שלהם, אמנם ברוב כוכבי הלכת במערכת השמש מקור המתאן הוא לא ביולוגי, אך בכדור הארץ 90% תוצרי פעילות של ככה אוקיי, מכיוון שזאת הייתה הפעם הראשונה שבה התגלה מתאן מחוץ לכדור הארץ, לא נכון, ידעו שיש אותו גם בכוכבי לכת אחרים, מכיוון שהוא עשוי לתמוך באפשרות שבמאדים יש חיים לגמרי, זה בדיוק מה שהם אומרים בהתחלה, מכיוון שריכוז המתאן שהתגלה שונה מריכוז המתאן באטמוספירה של כדור הארץ, זה לא עורר עניין רב, מכיוון שבעקבותיו החלו לראות במתאן סימן אפשרי לקיומם של חיים מחוץ לכדור הארץ, זה לא בעקבותיו החלו לראות את זה, בסדר? אבל זה כן איזשהו ממצא שיכול לעזור, בסדר? אבל זה לאו דווקא סימן לקיומם של חיים מחוץ לכדור הארץ, ולכן אנחנו מבינים שהתשובה הנכונה היא תשובה מספר 2. בהצלחה!